שאלה מעניינת ששאלנו את המחשב, את התורה, ומה הייתה השאלה? מה יביא למשיח? מה צריך לעשות שיביא למשיח? מחכים מחכים ולא בא, והשנה מאוד מתאימה לו. אם כן, השאלה מה יביא למשיח השם אלוקיך, פעמיים מופיע לנו. וגם בספר אחד, ספר דברים שזה כנגד א' שלנו, כמו שמרגון בבינה, וגם לכאורה בעיקרו מופיע רק בכמה פרקים, סוף י"ד, ט"ו, וקצת מט"ז, שזה משמעותי, דוקטור רוטנברג שחזר בתשובה, שהוא עשה את התוכנה הזאת, אחרי שראה את האמת על ידי פרופסור איפס, וכמובן ראינו הרבה הרבה טבלאות שממש מלמדות שהתורה הייתה הבלוקים של הבריאה, כפי שאומר מביא הגאון מווילנה, מה שהיה הווה ויהיה, בפתיחה לסבת הצניעותא, הכל בתורה, כל פרט קטן ביותר. אם כן, מה מביא משיח השם אלוקיך? מעניין, אחדות, ידוע, אחד היסודות שעושים הרבה במדרשים, זה האחדות, שתהיה אחדות בישראל, שמע אצל השם אלוקינו השם אחד, שתהיה אחדות בעם ישראל, יהיה לגמרי משיח אחד בהם, וכמה שיש שלום, שיש שלום בישראל, שיהיה אמת, אמת זה התורה כמובן, וכל זה כשעושים תשובה, מכירים בתורה, אם כן מכירים תשובה, לא יומן, מביאה תשובה פה, כאילו די קטן, ותשובה, אם כן שישראל יהיה שלום בישראל, אמת בישראל, שתהיה אחדות בישראל, לא מחלוקות, מחלוקת זה חלק מהבית כזה בספרים, אז נזכה למשיח השם לוקח בן דוד, בן ישי, גם בן ישי מופיע פה. הרבה פעמים משיח פה, משיח, משיח, משיח. וזהו, הרב מנדל קאסן תמיד, גסן אומר תמיד, בהצעות שלו שיש באמת יותר משני משיחים, יש משיח שהוא כורש, כורש גם נקרא משיח השם בישעיהו, בגלל שהוא עזר לישראל, אמנם ישראל אחר כך לא הלכו ככה בדרך התורה, לכן הוא החמיץ, אבל כשזוכים והולכים בדרך התורה, לא מחללים שבת, לא פוגעים בקדושה, אז באמת שזוכים למשיח השם אלוקיך. כשיש משיח אלוקיך, יש לך שמחת את הביתך, יש שמחה, יש שלום, יש אחווה, גרות, כל מה שצריך, אבל הכל ישמר לך, בין ידע והרם לרובך, כן? כן, טבלה חשובה, אקטואלית, ונקווה שסוף סוף ישראל יכירו שכדי להשיג את המשיח צריך תשובה, כפי שהרמב"ם אומר, אם ישראל נגלים עליו תשובה, כבר הבטיחה תורה. שישראל יעשו תשובה, אני יודע למה, אבל יעשו תשובה. ואז יהיה שלום, אז יהיה אחדות, כמובן. ואז ישראל המשיחים, משיח בן יוסף, משיח בן דוד, משיח רבי טראמפ, שאומר מנדל קאסן שעוזר לישראל, מי שעוזר לישראל מבחינת משיח. אם כן, דברים חשובים ביותר, באמת לדעת שהכל זה, שהדעת שהשם מצווה לעשות את הדברים האלה. כן, טבלה חשובה. משמעותית ואקטואלית מאוד לימים אלה.